הודעה מצמררת. לפני כמה שנים חלמה אישה סדר של חלומות עם רחל אמנו, שבשמיים אין שום הסכמה, אין שום הסכמה לפריצות אצלנו בשום פנים ואופן, גם לפעות אצלנו, וממש רחל אמנו מראה לה שערבים יצאו והתפרו בצורה קשה, ואם זה יתחזק זה לא יהיה. אבל אם לא, לפני שיבוא משיח, זה מה שיהיה, ואז יבוא משיח. המצמרר והמדהים, שהתאריך שאמרו לה בשמיים זה כ"ה באייר. אני מעיד את זה, אני שומר את זה כמה שנים. אני פרסמנו את החלום, אבל אף פעם לא פרסמנו את התאריך, בגלל שהיא ביקשה לא לפרסם את התאריך. אמרו לה את התאריך, אבל אמרו לה שהתאריך זה בידי שמיים, יכול להשתנות. אז זה מצמרר ביותר, יום חמישי בלילה, תשפ"א, ראש הפלסטיני קורא להם לצאת בסכינים, בדריסות, להילחם בדברים קשים. יום שישי שעבר בשלום, זה לא יאומן כי סופר, זה ניסים, ניסים, ניסים. כבר רואים את ההמתקות, הרי מה שקרה עם רבי שמעון בר יוחאי, אין ספק, גבוה מעל גבוה, כבר רואים בעיני בשר ודם את הרחמים, רחמים כל כך גדולים, שלושה מחבלים, שלושה רובים, סכינים שרצו להגיע למרכז, נחשוב מה פירוש שלושה ערבים עם שלושה, עד שמה יכל לקרוא. רואים שמירה עליונה ברוך השם, אבל שוב, יש פה מסר חד משמעי, אני כולי מצומרר, בגלל שזה לפני כמה שנים, היא חולמת, ואני כל שנה אני אומר, נו, והנה, זה התחיל, הם קוראים למלחמה לירושלים, כמו שהזוהר הקדוש כותב סוף פרשת בערה, דברים לא פשוטים בכלל קוראים פה, כותב הזוהר, זה מה שיהיה לפני ביאת המשיח. אז אנחנו חייבים כולם להיכנס להקפצה, אין פה רמז, אין פה פתרון, של, זה מסר שמימי היה חד וברור. נשים צדקניות עם צניעות, אף אחד לא אכל לגעת בהם, והיה מסר ברור, ויש לי חבר מקירת ספר, חלם אותו דבר, חד משמעי, אותו דבר. הורי ערבים מתפרעים, והורים זה הפריצות שלכם. וממש, במשפחות של צניעות לא נוגעים בהם כאילו זה. הוא ראה ממש מכוניות, ממש גדולות של ערבים שמגיעים, זוג שקיבל על עצמו, אמר בוא נתחזק בצניעות, הבעל ירד והפך את כל המכוניות של ערבים, זאת אומרת מסרו לנו פה מסר שזה משהו שמימי לגמרי, שמראה לנו, הנה, יום שישי עבר לחיים טובים ולשלום, ונגד כל השכל, אלפי נקודות חיכוך בין יהודים לערבים, זורקים סלעים, אבנים, לא קרה כלום. הבנתי שבליל שבת שוטר פצוע בינוני מאבן אחת, שנבין מה מדובר, מה זה. אז יהודי מקרים, כנס פשוט להקפצה, להבין שזה לא משהו פה גשמי בכלל, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם, אלוקנו נזכיר, כל בת ישראל שעוברת לצניעות, מקפחת, הריחוד הבגדים, צניעות במעשים, שתבין שהיא מצילה עכשיו נפשות, היא מצילה נפשות בזכותה עכשיו, אלפי יהודים ניצלים, ממש הם מאיימים עכשיו מצפון ומדרום מכל הכיוונים, הכל פה משהו שמימי, ניתן כוח לפמלה של מעלה, היא ראתה שיש כתרוג, תראו איך פה נראים, איך פה נראים, בכל ששם הם תמאים מתומאים, אבל יש תביעה בשמיים שאנחנו צריכים להיות הסמליות של קדושה וצניעות. כל אחד עכשיו צריך לראתה קדושה, צניעות, כמובן, כמובן, עם לימוד תורה, עם מידה מה זה תהילים, מה זה ספר תהילים,
מה זה לקרוא זוהר, מה זה ללמוד תורה בקדושה, מה זה שמירת העיניים. אבל גמרא מפורשת, שכר נשים צדקניות, אז רבותיי, ניכנס להקבצה, בנות ישראל, מי שיכול להעביר את זה, אני מעיד עליכם, שאני שמעתי את זה לפני שנים את התאריך הזה, אני כולי מצומרר, אני כן פרסמתי את זה, הרב פיש, הרב יקותל פיש לי את העד לזה, על התאריך הזה כבר, שנאמר לפני כמה שנים, לא יאומן כי יסופר, ומיד מגיע משיח, כשנעבור את הלידה הזאת ברחמים, חזקו ואימצו כל, להעביר את זה למשפחות, תדעו, תדעו לכם, זה העיקר שבשמיים רוצים, תאריכו את הבגדים, תרחיבו צניעות וצניעות, אתם מצילים נפשות, זה החבלי לידה, להחליף את החבלי לידה של דם, של קושי, בינה של תורה, קשה לי לשים את פחד, אפשר גם לעבור לכמה שעות בשבוע לפחות להתחיל, קשה לנו ללבוש כאלה בגדים, וקשה לי ללמוד תורה, וקשה לי נחליף את הצבע האדום, צבע האדום, מדם ליין של תורה. תקף עומד את כמה שכתוב בזוהר, שהקדוש ברוך הוא ישמיד את בני ישמעאל מארץ ישראל, ככה אומר הזוהר הקדוש בסוף פרשת ואירא, שבורא עולם ישמיד את בני ישמעאל מארץ ישראל, רק בידינו, בידכם הדבר, שהכל יהיה בחסד וברחמים, תנו עוז לאלוהים, על ישראל גאוותו, הנה לנו ולא ישאל שומר ישראל, אנחנו כבשה בין 70 זאבים, גדול הרואה, תקום עלינו אדם, זה הפרא האדם הזה, בזכות המם-היי, בגמטרי האדם, הקורבנות העולות התמימות, של רבי שמעון בר יוחאי, אין ספק, שיפטור את עם ישראל מן הדין, ונזכה לגאולה השלמה, בחסד וברחמים, חזקו ואמצו, אישה היא מערי יהודה.